די לאפליה בחסות הממשלה. אתם בכל. די לאפליה בחסות הממשלה. בוא נה חברים, אתם גדולים, אתם באמת ברגע היסטורי. אני מבקש כפיים לכולם כי זה מצד הממשלה. אף אחד לא יכול לעצור אזרחים, אף אחד לא יכול לעצור אהבה, חברים, כי הכל פה מדובר באהבה ולא בשום דבר אחר. ואנחנו גם...